לאחור רגע. צהריים טובים לכולם, מזל טוב למור ואלי. אני חושב שבאמת הסיפור שלכם זה סיפור מיוחד. זה באמת ארץ ישראל, קיבוץ גלויות, השיר של אריק איינשטיין, מצד אחד סבים שהגיעו מתימן וסבים שהגיעו אחרי השואה מרומניה ומאוקראינה ועילית קיבוץ כפר מסריק. באמת אני חושב מכל כיוון, כל השילוב הזה הוא באמת ארץ ישראל הטובה ויפה. וכמובן הסיפור האישי, אני לא יודע אם כולם מכירים, אני הצלחתי ללמוד בעל פה מור תור שני בניהול, במנהל, מנהלת פרויקטים בישראכרט. יש לי הרבה בעיות אגב עם ישראכרט, אז אני אפנה אלייך אחרי זה, כן. זהו, עכשיו אתה מחתן כשאנשים. אלי עובר מקיבוץ לתל אביב, עובד במסעדה, סבתא סנדוויץ'. ומה שמעניין גם שהם גרים באים גבירול 63 ועם גבירול 65. אגב, מי שלא יודע, באמת עם גבירול זה היה הפילוסוף, המשורר, אחד הענקים שקמו לעם היהודי, היה בחליפות קורדובה, דומני ממלגה. באמת יש לו שם שירי אהבה גם לארץ ישראל. זה משהו מדהים, אתם חייבים קצת לקרוא וללמוד, מכיוון שכל כל האירוע מתרחש ברחוב עם גבירול. וכמובן אלי חוזר, מור חוזרת מעבודה, יוצאת לבלות, אלי אחרי עבודה יושב על הספסל ליד סבתא סנדוויץ', וככה מתחילים המבטים, השיחות, עד שהם עוברים לגור ביחד. והיום דומני 3 שנים, ולפני שנתיים, לפני שנה בדיוק עשיתם מין טקס בנובייגוד של האירוסין, ואני חושב שזה כל השילוב הזה הוא מדהים, פשוט מדהים. וכמו ששמתם לב, אני כבר מנוסה בטקסים, עברתי השבוע גם טקס דומה, אז כבר זה רץ. וכמובן, תראו, אהבה זה כמו סנדוויץ' טוב, יש רך, יש קשה, יש מי שמחזיק את זה משני צדדים, וכשאוכלים אז זה טעים, זה כיף, אז זה בדיוק. וגם בכלל, את יודעת, 65-63, ההפרש זה 2. מה זה 2 בגימטריה? זה בית, זה בית. ביתנו, גם אגף ישראל ביתנו, הכל ביחד. הגימטריה פה גם מסתדרת מצוין. אז אני באמת מאחל לכם הרבה אהבה, הרבה הצלחה, הרבה מזל ביחד. מי שלא יודע, אלו גם מוזיקאי מחונן, גם מנגן גיטרה, נכון? הופתעתי שבאת בלי גיטרה. ונאמרתי, איזה צפנות. גם יום החתונה לעבוד. גם מוזיקה, גם ניהול, גם מחשבים, גם אינטרנט, הכל ביחד פה משתלב. זהו, אנחנו נתחיל בטקס. וקודם אנחנו מתחילים לפי הסדר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. עכשיו לחיי אהבה ולזוגיות מאושרת. תגיד כוס
לעבור. הנה הטבעות, קנית לבד, לא תשכחה, יפה. תחזיק את ידעת הומור. ותראי, הרי את מקודשת לי את הטבעת זו כמסורת משה בישראל. אתם רוצים לומר כמה מילים לפני, כמובן. מכל אדם ואדם עולה אור המגיע ישירות לשמיים. וכאשר שתי נשמות שנועדו להיות יחדיו מוצאות זו את זו, קרני אור זורמות יחדיו, וקרן אור אחת בהירה יותר יוצאת מהווייתן המאוחדת. לפני כשנה אלי ואני החלטנו, אנחנו מתחתנים וההתרגשות בשיאה. אבל רגע, מה עכשיו? צריך אולם, צריך צלם, פרחים, הזמנות, שמלה, חליפה, ועוד המון דברים קטנים שאסור לנו לשכוח. אז איך מתחילים? ידענו שהדרך היחידה בה אנו יכולים לערוך את הטקס החשוב בחיינו ולהקים בית בישראל היא חתונה אזרחית בחול. משום שכך נהיה זכאים לקבל הכרה לנישואים בארץ. סגרנו את הטקס בקפריסין ואת מסיבת החתונה ברעננה, אך אז הגיעה הקורונה וטרפה לנו את כל הקלפים. עם סגירת השמיים לטיסות נגזלה מאיתנו האפשרות להתחתן. האולמות גם הם סגרו את שעריהם, השמלה נשארה מיותמת והחליפה מאובקת. מתרגשת. נשללה מאיתנו הזוגות אשר מבקשים ללכת בדרך זו, אחת מזכויות היסוד הבסיסיות ביותר של כל חברה מתוקנת, הזכות להינשא. במעמד זה, בן זוגי ואני רוצים להודות ליושב ראש ישראל ביתנו, חבר הכנסת אביגדור ליברמן, אשר פועל בכל מרצו עם צוותו הנאמן להפוך מציאות זו לאפשרית. שזוגות אשר מבקשים להינשא בנישואים אזרחיים יוכלו לעשות זאת ולקחת חלק בדרך לשינוי במדינה דמוקרטית מתוקנת בשנת 2020. תודה לך איווט על שהגשמת לנו חלום. אנו מאחלים לך ולכולנו הצלחה. ולסיום, אנו רוצים להודות להורים שלנו אשר תומכים ומלווים אותנו בימים מאתגרים אלו, ולחברים שהצטרפו אלינו ביום מרגש זה, ולכל מי שצופה מהבית. תודה ואוהבים אתכם. אוהבים אתכם. לפני שבירת הכוס אפשר רק לחזור ולהגיד, אי אפשר לנצח את האהבה, אפילו לא הרבנות. והסיפור שלכם זה באמת סיפור בגרסה המודרנית של רומאו וג'וליה, וטוב שזה ככה, וטוב שזה בארץ ישראל, והוא ייגמר טוב וגם המשך טוב, ואני בטוח שתצליחו. עכשיו שנייה, קודם כל אני רוצה להצטרף לכל הברכות ולהגיד בקצרה, אלה הפנים היפות של מדינת ישראל. זה ככה, ככה אנחנו רוצים שמדינת ישראל תיראה בעתיד. בשביל זה אנחנו באנו לכנסת, בשביל זה אנחנו באנו לדאוג לכם, ואני שמח שאתם פה ואנחנו נדאג לכם. והיום אנחנו גם מגישים הצעת חוק שתפתור את הבעיה לפחות לתקופת הקורונה. אנחנו לא שכחנו את הבעיה הגדולה,
ומה שאני אבקש, תגידו לכל החברים שלכם שיש לכם בית פה בכנסת, יש לכם כתובת בכנסת, ואנחנו תמיד נדאג לעמוד על הזכויות שלכם. שיהיה לכם מזל טוב, המון ממש טוב, אתם מרגשים, אתם יפים, אתם תקימו משפחה, תביאו ילדים, ובעזרת השם הכל יהיה בסדר וכולנו נהיה שמחים ובריאים. תודה רבה. עכשיו אלה תחזור אחריי. אם ישכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשני לחיקי, אם לא אזכירכי, אם לא אעלה את ירושלים על הראש שמחתי. מזל טוב, מזל טוב לכולם, מזל טוב להורים, מזל טוב לאמא, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, תודה רבה, מזל טוב.